מה זה? למה? חבק אותי אחי. אני לא עושה ריספון. ממה מתתי? רד! Hey you cowards! Show yourself! Come out! Show yourself, you rascals! Come out! Show yourself, you rascals! Hey you cowards! Show yourself! Come out! Hey you cowards! למה לא עושה ריספון? מה זה? לא היה לי הזדקה, אני מתתי ולא היה לי... ואני לא עושה ריספון. לול. למה לא עושה ריספון? מאחוריך דולב. אני מסתכל עליך דולב. אני מפחד למה אני לא עושה ריספון. מאחוריך דולב מתי. איך מתתי? איך? איך אמורים להרוג פה? עדיין לא הבנתי. איך אתה נשארת למעלה? ואני נפלתי. הוא ירד על העץ הזה.